התוכנית הייתה שכשסתיו תהיה בבת, יגיע גיל בת מצווה שלה, אנחנו נוסעים לחו"ל עם, כמו הטיול הרגיל. כשהגיע הזמן, דיברנו סתיו ואני, שאנחנו נחפש טיול אחר ולא לנסוע לחו"ל, לוולט דיסני ולכל הדברים האלה, אלא למצוא טיול עם ערכים. ומאוד רציתי משהו ארץ ישראלי ומשהו עם סיפורים על ארץ ישראל ולראות מקומות בארץ, ושהנכדה שלי תחווה את הדברים האלה. אני הכרתי פה כמה חברות. אני עד עכשיו נהניתי מהמשחקים שהיה לנו פה ולמדתי כמה דברים. למדתי על חנה סנש, על איך שהיא הייתה גיבורה ואמיצה. למדתי על זה כל מיני שיתוף פעולה, ואני מאוד ממליצה לבוא. לומדים כאן הרבה ערכים ודברים לחיים, כאילו שאפשר להשתמש בהם אחר כך. זה משפר את היחסים בינינו. נכון. עמדנו במשימות, איך לשחרר את, את הקשר של החבל, והצלחנו. וללמוד ולהפנים מכל מיני גיבורות וכל מיני נשים חזקות, ולהפנים. גם אם קצת, מכל אחת קצת, זה ייתן לה בני דרך לחיים. וזה אחד, זאת אחת המשימות שלי, שלא רציתי לנסוע לחוץ לארץ, אלא רציתי משהו פה בארץ.